הם כן הצליחו להחזיק כל הלילה בגשם מטורף, בסופה מטורפת, סופת רוחות מפחידה ביותר. ונגד הרוח החזקה הם הצליחו להתקדם קדימה לעבר החוף, כ-24 קילומטרים, כל כך קרובים לחוף, ככה שהם ממש יכלו כבר לראות את האדמה במרחק. אבל בנקודה המעצבנת הזאת שהם רואים את החוף מולם, שהם כל כך קרובים אבל כל כך רחוקים כי הם עדיין בתוך המים, קרה הנורא מכל. המזל הגרוע ביותר שהיה יכול להיות באותו רגע. חברים וחברות, הסיפור שאנחנו הולכים לדבר עליו היום הוא לא נשמע בכלל סיפור אמיתי. הוא מסוג הסיפורים שיקח לכם זמן להבין שבכלל מדובר במשהו אמיתי, שכל מה שאני הולך לספר לכם, כל מה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום, זה סיפור אמיתי לגמרי, על אומץ, נחישות והרבה מאוד פחד, הרבה מאוד פחד. הסיפור על בן אדם שנתקע באמצע הים, באמצע האוקיינוס, על סירה אחת, לבדו, ולבד לגמרי באמצע האוקיינוס, ללא התקלות עם אף בן אדם אחר, הוא שרד במשך 437 ימים, 14 חודשים, בלב הים. יותר משנה שלמה בלב האוקיינוס. מה קרה שם? מה קרה בכל הסיפור המוזר הזה? איך הוא הצליח לשרוד? ברוכים הבאים לסרטון חדש של הסדרה ידעתם, סדרה שבה אני מקווה שנלמד ביחד דברים חדשים, בכיף ובענה, אתם כבר יודעים. ואם אנחנו נכנסים עוד פעם לסיפור, סיפור שיגרום לכם להעריך את מה שיש לכם, ויגרום לכם להגיד, אוקיי, היה יכול להיות הרבה, הרבה יותר גרוע. סיפור מטורף שמתחיל אי שם, בתקופה רחוקה, ב-2012. אי שם, כאילו עבר כל כך הרבה זמן. 2012 הייתה תקופה מדהימה, בתקופה שעוד One Direction היו פופולריים, בתקופה שהמשחקים הכי חמים היו Temple Run ו-Subway Surfer. מי שזוכר, 2012 בהחלט הייתה שנה קסומה, הרבה יותר טובה מ-2020. בכל מקרה, סטיתי מהנושא, השנה היא 2012. הסיפור שלנו מתחיל בבחור בשם חוזה סלבדור אלוורנגה אלוורנגה שנולד באל סלבדור, ובסופו של דבר עזב את המדינה שלו ב-2002 למקסיקו, שם הוא עבד כדייג. הוא דג דגים בתור עבודה. אבל מה שקרה לו באחד הימים הרגילים שלו בעבודה, בתור יום רגיל כדייג רגיל במקסיקו, שינה את חייו לנצח. התאריך הוא ה-17 לנובמבר 2012, וחוזה שלנו היה בעוד יום רגיל בעבודה כשהוא עזב את הכפר שלו במקסיקו. עכשיו טוויסט בעלילה שהפתיע אתכם כבר עכשיו על ההתחלה, חוזה לא היה לבד בסירה. כשהוא עצה, הוא עלה לסירה עם חברו לעבודה, אזקיאל קורדובה, חוזה שלנו, הדמות המרכזית בסיפור, שהיה כבר מלאך ודייג מנוסה עם ניסיון של שנים וביטחון עצמי מאוד מאוד גבוה, תכנן לצאת למסע יחסית קצר של 30 שעות באוקיינוס, במטרה כמובן לדוג, למצוא דגים ואולי אפילו קרישים בשביל לדוג. אבל למרבה הצער, חברו הקבוע של חוזה לא היה פנוי באותו יום, וחוזה החליט שבמקום פשוט לצאת לבד למעמקי הים, לבדו על הסירה, שזה פחות כיף, הוא הביא איתו את קורדובה, חברו היקר. מעכשיו הם בסטיז. קורדובה היה דאגר בפחות מנוסה, ומסתבר שהם אפילו לא דיברו אחד עם השני לפני החוויה. חוזה בא אליו ואמר לו, היי אדוני, אני לא מכיר אותך, אבל רוצה לבוא איתי לסירה לדוג? והוא אמר לו, כן, למה לא? מה יכול להשתבש? הרבה דברים השתבשו. אז יש לנו את הדבר הבא. שני אנשים שבקושי מכירים יוצאים להם למסע לבד, ללב הים, ללב האוקיינוס. מסע שהם חשבו שיקח להם כמה שעות, אולי כמה ימים, אבל הם לא הבינו בכלל מה הולך לקרות בהמשך. אז המסע שלהם מתחיל, הם עלו על סירה באורך של 7 מטרים, זאת לא סירה כזאת גדולה, סירה יחסית קטנה שהייתה מוכנה ומיועדת למסע די קטן, לא עכשיו למסע מסביב לעולם ב-80 יום, אלא מסע די קטן בחופי מקסיקו. הם עלו על הסירה ושטו להם כ-120 קילומטרים מחופי מקסיקו. בהתחלה הכל הלך חלק, מסע די רגיל, עד שהתחילה סערה. סערה כל כך חזקה שאיימה להטביע את הסירה שלהם, והם היו חייבים כמה שיותר מהר לחזור ליבשה, אחרת הם ילכו לאיבוד. כמובן שהם נלחצו, הם היו חייבים להגיע כמה שיותר מהר ליבשה, והם התחילו לזרוק את כל הדברים שכמעט היו להם על הסירה, וגם את כל הדגים שהם תפסו, הם זרקו בחזרה למים כדי להוריד משקל, כדי להגיע כמה שיותר מהר, להיות כמה שיותר כלילים, ולהגיע כמה שיותר מהר לחוף. מה שהם לא הצליחו לעשות. הם כן הצליחו להחזיק כל הלילה בגשם מטורף, בסופה מטורפת, סופת רוחות מפחידה ביותר. ונגד הרוח החזקה הם הצליחו להתקדם קדימה לעבר החוף, כ-24 קילומטרים, כל כך קרובים לחוף, ככה שהם ממש יכלו כבר לראות את האדמה במרחק. אבל בנקודה המעצבנת הזאת שהם רואים את החוף מולם, שהם כל כך קרובים אבל כל כך רחוקים כי הם עדיין בתוך המים, קרה הנורא מכל. המזל הגרוע ביותר שהיה יכול להיות באותו רגע, המנוע שלהם התקלקל. המנוע של הסירה פשוט הפסיק לעבוד ברגע הכי חשוב. בכל מקרה, כשאין לך מנוע והרוחות של הסופה ממשיכות לדחוף אותך קדימה לעבר הים, זה מצב מאוד מאוד לא נעים. והזרם החזק של המים פשוט דחף אותם בחזרה לאוקיינוס, הרחק מחוף המבטחים. איזה חוסר אונים, אתה פשוט רואה את היבשה מרחוק ואתה רואה את עצמך לאט לאט מתרחק ממנה, ואין לך שום דבר לעשות עם זה. אתה רואה את עצמך נסחף לאוקיינוס בלי שאתה יכול לעשות שום דבר. זה כל כך פסיכולוגית קשה. הם ניסו כמובן, הדבר הראשון שעלה להם בראש, וזה הדבר הכי הגיוני לעשות, להתקשר לבוס שלהם בעזרת הרדיו שהיה להם ולהגיד לו, תבוא מהר, אנחנו חייבים עזרה, אנחנו ליד החוף אבל אנחנו נסחפים אחורה ואין לנו מנוע. הם סיפרו לו כי הם תקועים בלי יכולת להתקרב לחוף, אבל המזל היכה בחברינו הטובים על הסירה שוב פעם ושוב פעם. ולמרות שהמסר שלהם כן עבר לבוס שלהם ביבשה, הרדיו שלהם התקלקל והם לא ידעו, מבחינתם
הם לא חשבו שהמסר עבר. הם מבחינתם חשבו שאף אחד לא יודע שהם נתקעו באמצע הים. גם המנוע התקלקל, גם הרדיו התקלקל, והם נתקעו באמצע סופה. איזה חוסר אונים. מבחינתם הם פשוט נתקעו באמצע הים, והם לא יודעים מתי הם אי פעם יחזרו ליבשה, ואם אתם ראיתם כמה פרקים של מעמקי הים בסדרה, אתם יודעים שהים הוא ענקי. ענקי ועמוק הרבה יותר ממה שאנשים חושבים. מבחינת עומק, יש חלקים בשקע מריאנה שכבר דיברנו עליו בעבר. אתם יכולים להכניס את הר אברסט, הר הגבוה ביותר בעולם, מתחת למים ועדיין יישאר מקום. עד כדי כך האוקיינוס יכול להיות עמוק. והנה האמפייר סטייט, הבניין המפורסם בניו יורק שהוא נמצא בשקע מריאנה. תקלטו את העומק של האוקיינוס, חברים, זה מטורף. ובנוסף, השטח של הים. השטח של הים הוא פשוט ענקי. לשני הבחורים על הסירה לא היו שום אורות ושום דרך, בגלל שהרדיו שלהם גם התקלקל, לתקשר עם הסביבה ועם האנשים על החוף. ולא הייתה להם שום ברירה, שום דבר לעשות חוץ מלשבת בסירה ולהתפלל ולקוות לטוב. החברים שלהם שתזכרו כן שמעו את המסר שלהם על החוף, הלכו לחפש אותם, אבל זה כבר היה מאוחר מדי, הם נסחפו רחוק מדי מהחוף ולא הצליחו למצוא אותם. ותזכרו שאנחנו לא מדברים פה על הים התיכון, אנחנו מדברים פה על האוקיינוס השקט, האוקיינוס הגדול ביותר בעולם, ומדובר באוקיינוס ענקי. ואני יודע שאני נשמע כאילו אני מתלהב, כאילו עכשיו אני מהילדים הקרינג'ים האלה, ברוכים הבאים לסרטון עובדות מטורף מגניב, אבל תקשיבו, זה באמת, כשאני מדבר על האוקיינוסים, אני ישר מתחיל להתלהב, כי אנשים לא קולטים עד כמה עצומים הם. האוקיינוס השקט מכסה יותר שטח מכל היבשות בעולם. אתם קולטים עד כמה האוקיינוסים שלנו גדולים? האוקיינוס השקט, לא כל האוקיינוסים, האוקיינוס השקט בלבד מכסה כשליש משטח כדור הארץ. עכשיו תחשבו שאתם בסירה קטנה של 7 מטרים בשטח שהוא יותר גדול מכל אמריקה, אסיה, אפריקה, כל היבשות ביחד, ואתם בסירה קטנה של כ-7 מטרים באמצע האוקיינוס הגדול ביותר בעולם. אם נתקעתם באמצע האוקיינוס ככה, הסיכויים שלכם באמת לחזור הם כל כך קטנים. בנוסף, רוב הדגים שהם תפסו והציוד שלהם לדייג נהרס או עף מהסירה בזמן הסופה הקשה. כך שחוסה וחברו, קורדובה, נתקעו באמצע האוקיינוס כמעט בלי אוכל ובלי מים בכלל. איך לעזאזל הם שרדו את המסע? הימים עברו והפכו לשבועות והפכו לחודשים. ככל שהזמן עבר, שני הגברים התקועים בסירה הראו יכולות הישרדות מרשימות. והם לימדו את עצמם לתפוס דגים, צבי ים ואפילו ציפורים שנחתו על הסירה שלהם, וכמובן שהם צדו ותפסו את החיות האלה בידיים חשופות. בשלב הזה זה כבר נראה כאילו אתה באמת הולך לאבד תקווה. לכל מקום שאתה מסתכל אתה רואה רק מים. אתה מסתכל לכיוון הזה? רק מים. לכיוון הזה, הפתעה, רק מים, קילומטרים של מים, ואתה רק ממשיך ומתקדם יותר ויותר לעבר שום מקום. הם ידעו כי הסירה שלהם כל כך קטנה, שגם אם מסוק או מטוס יעבור מעליהם, הוא לא יקלוט אותם בכלל. וככל שהזמן עבר, הם קלטו שהסיכויים שלהם לחזור ליבשה בחיים הופכים לקטנים יותר וקטנים יותר. ויותר. הם הצליחו למצוא דברים שנסחפו בים, כמו בקבוקי פלסטיק לדוגמה, והם השתמשו בבקבוקים כדי לאסוף מי גשמים לשתייה, כשהיה אפשרי. אז הם השתמשו בבקבוקים כדי לשתות מי גשמים, וזה מאוד מאוד חכם, אבל מה הם עשו בתקופות שלא היה גשם? הפתרון היה הרבה יותר מגעיל, הרבה פחות נוח לי לדבר עליו. אין מה לעשות, בשביל לשרוד, חברים וחברות, לפי הסיפורים של חוזה, הם שתו דם של סבים ועוד חיות שהם תפסו, וגם הם עשו את מה שמוגז עשה. פלשבק. I'm sorry guys, I'm gonna have to do it. What? ככה אני מרגיש כרגע, אני מדמיין אותם לפני הולכים לחנות. Hello sir, do you have lemonade? אוי מורגס, פשוט קלאסיקה. בכל מקרה תחשבו שאתם תקועים על איזושהי סירה. פסיכולוגית זה מאוד מאוד קשה, כי אתם לא יודעים אם אתם בכלל אי פעם תגיעו למקום בטוח, ואתם תקועים על הסירה הזאת בלי דרך לזוז, ואתם צריכים להתקיים על האוכל והדברים הכי מגעילים, באמת הכי מגעילים שיש, לחיות בתנאים הכי גרועים, כשאתם רק מתחננים שיום אחד אתם תוכלו לראות יבשה. ועוד פעם, הסיפור הזה אמיתי לגמרי. עכשיו אני בבידוד כבר מתחיל לאבד כל תחושת זמן, אני מרגיש כאילו כבר כל הימים אותו דבר. מה זה יום? מתי זה לילה? כל הימים כבר הופכים, כאילו, לא יודע, אני כבר, תקשיבו, חודש. אני כבר חודש לא עזבתי את הבית. חודש לא יצאתי מהבית, ואני מתחיל להתחרפן טיפ-טיפה. אז אם אני מתחיל להתחרפן, תחשבו כשאתם חודשים על גבי חודשים בסירה קטנה. אוקיי? תקועים באותו חלל במשך חודשים כשהכל סביבכם מים. תחשבו על חוסר האונים הזה של לאבד את תחושת הזמן לגמרי, כשהכל מרגיש כמו יום אחד ארוך שלא נגמר. בסביבה כזאת אפשר מאוד בקלות להשתגע. וזה בדיוק מה שקרה לקורדובה. והנה הטוויסט בא לי לה, כי לפי שרשום פה בכותרת, או פה, לא יודע איך אתם רואים, כמו שרשום בכותרת, רק בן אדם אחד שרד את המסע. וזהו, חוזה. חוזה. איך אומרים שמות מקסיקנים? אני לא. חוזה סיפר כי לאחר 4 חודשים בלבד, הגיעה נקודת השבירה של חברו קורדובה. לפי הסיפורים, קורדובה פשוט נשבר, מנטלית הוא נשבר, ולא היה לו כוח להמשיך יותר בחיים האלה. הוא איבד תקווה. הוא לא חשב שהם אי פעם ימצאו אותם, ולא היה לו כוח להמשיך לחיות במציאות הזאת. הוא נהיה כבר חולה מכל התזונה הנוראית שהייתה להם, ומכל הבשר החי שהם אכלו, ובסופו של דבר הוא פשוט מת מרעב לאחר שהוא פשוט ויתר. הוא הפסיק לאכול ופשוט ויתר
והלך לעולמו. ועכשיו יש פה עוד טוויסט בעלילה, חברים וחברות, כי משפחתו של קורדובה לא האמינו לגרסה של חוזה והאשימו אותו בכך שהוא אכל והרג את קורדובה בשביל לשרוד. האם זה באמת קרה בתכלס? אין לנו באמת דרך לדעת. בסופו של דבר רק שני אנשים היו שם, רק אחד שרד, ויש גרסה אחת לכל הסיפור. הגרסה היחידה ששמענו זה הגרסה של חוזה. חוזה מספר לנו גרסה אחרת לגמרי וסיפור אחר לגמרי, שיכול להיות מאוד שהוא גם אמיתי. חוזה סיפר כי לאחר מותו של חברו קורדובה גם הוא כמעט ויתר, כי תחשבו, אתם כבר לא משנה, אתם כבר במלא 4 חודשים שלמים על הסירה תקועים, ועכשיו גם חבר, בן אדם היחידי שנשאר איתכם והשאיר אתכם שפויים מת. עכשיו אתם לבד לגמרי, בלי אף אחד לדבר איתו, באמצע האוקיינוס השקט. וחוזה חשב לעצמו, יכול להיות שעכשיו במשך חודשים אני לא אראה אף בן אדם אחר, יכול להיות שבמשך כל החיים שלי, יכול להיות שקורדובה היה בן אדם האחרון שאני אי פעם אראה. למרות הקשיים ולמרות הרצון לוותר על הכל ולהיעלם לתמיד אי שם באוקיינוס, האמונה הדתית של חוזה החזיקה אותו בחיים ונתנה לו את החוסן הנפשי להמשיך ולהתקדם במסע שהוא לא ידע אם הוא אי פעם יסתיים. האזור שבו הוא היה באמצע האוקיינוס השקט היה אזור נידח ביותר שעברו בו מעט מאוד ספינות. וגם אם כן עברו בו ספינות, הסיכוי שהספינה תעבור בדיוק בנקודה הקטנטונת עליה נמצאת הסירה של חוזה הייתה אפסית. הייתה כל כך קטנה. חוזה טען כי במהלך המסע שלו הוא נתקל בכמה ספינות. ובכמה מהמקרים, האנשים בספינה אפילו הבחינו בו ונפנפו לו לשלום מרחוק. הוא ניסה לסמן להם ולהראות להם שהוא נמצא בצרה, אבל אף אחת מהספינות לא עצרה ועזרה לו. תחשבו, אתם תקועים באוקיינוס חודשים, אתם כבר חושבים שהלך עליכם. ואז אתם רואים מרחוק, אתם רואים ספינה, אתם רואים אנשים, אחרי חודשים אתם מנפנפים להם, מתחננים שיעצרו לכם, אבל הם לא עוצרים, הם פשוט ממשיכים. ממשיכים הלאה. כל פעם שאתם חושבים שהחיים שלכם קשים, תסתכלו על סיפורים כאלה. ב-30 בינואר 2014 קרה הרגע הסופי, הרגע שאליו חוזה התפלל כל היום וכל לילה במשך המסע שלו. ב-30 בינואר 2014, במהלך יום שגרתי כמו כל הימים האחרים על הסירה בלב הים, חוזה התחיל לשים לב למשהו מוזר במים. משהו שלא ראה כבר הרבה מאוד זמן, ואני מדבר על קוקוסים. קוקוסים בתוך המים. אחרי כל התקופה הזאתי, הקוקוסים אומרים רק משהו אחד: האדמה קרובה. ב-30 לינואר 2014 חוזה כבר ראה את החוף, הוא עזב את הסירה ודרך בפעם הראשונה אחרי יותר משנה על האדמה. תחשבו איזו הרגשה מטורפת זאת. אחרי 14 חודשים בהם אתה מתנדנד על סירה, לא יכול ללכת, לא יכול לזוז, לא יכול ללכת לשום מקום, פשוט תקוע, ופתאום אתה על אדמה, אחרי כל כך הרבה זמן. בכל מקרה, באותו יום הוא נתקל בבתים של האנשים המקומיים, וזה היה הקשר הראשון עם בני האדם. כך יצר את הקשר האנושי הראשון שלו מאז 437 ימים, 14 חודשים בלב הים. עכשיו, את רוב החומר לסרטון לקחתי מוויקיפדיה, פשוט הדף ויקיפדיה על כל הסיפור, הרבה מאוד טקסט, שחור הלבן היה קשה לקרוא, אוקיי? אתה בבידוד, אין לך כוח, נראה לכם שהיה לי החלק הקשה ביותר והמאתגר ביותר בסרטוני הידעתם זה בהחלט התסריט, זה לעבור על חומרים מייבשים מאוד באנגלית ואיכשהו להפוך אותם לסיפור מעניין. בכל מקרה, נתקלתי גם בסרטון על אותו נושא שעליו אני מדבר היום, סרטון של הערוץ רילי פלור, שם הם העלו נקודה מטורפת שלא חשבתי עליה. מה שאתם הולכים לשמוע עכשיו הסביר לכם עוד יותר עד כמה הסיפור של חוזה היה מטורף ועד כמה מזל מטורף היה לו שהוא בכלל הצליח לשרוד. במסעו, חוזה שט כ-11,000 קילומטרים ברחבי האוקיינוס השקט לכיוון מערב. עכשיו אתם אומרים לעצמכם, אוקיי, הוא נסחף טיפ טיפה 11,000 קילומטרים, כמה זה כבר? זה לא נשמע לי כזה הרבה. אתם יודעים כמה הוא נסחף בים? תחשבו שאתם מתחילים את השייט שלכם בפורטוגל באירופה ואתם נסחפים ממסרה שלכם כל הדרך לירושימה ביפן. זה מטורף, אני השתגעתי מהטיסה ליפן ואני הייתי בטוח שזה מלא מלא זמן, ואני חשבתי שלי זה היה יותר מדי, הרבה יותר מדי בשביל להתמודד עם זה. 12 שעות טיסה ואז עוד טיסה, יותר מדי בשבילי. אבל תחשבו שאתם לא שטים, אתם נסחפים במהירות איטית בטירוף כל הדרך מאירופה ועד יפן. זה מטורף לגמרי. בסופו של דבר, חוזה שלנו הגיע לאיי המרשל, רצועת איים קטנטונת בעולם שתקועה לאי שם באוקיינוס השקט, וגם בתוכה הוא נתקל באחד מהאיים המרוחקים ביותר בעולם, אחת מהפינות הנידחות ביותר בכדור הארץ. עכשיו, מה הקאץ'? אם הוא היה מפספס את האי הזה, הנקודה הבאה בה הוא היה כנראה נתקל ביבשה הייתה הפיליפינים. ובגלל שלקחו לו 14 חודשים להגיע לאיי המרשל, היה לוקח לו עוד 240 ימים להגיע לפיליפינים. אתם קולטים איזה מרחק הוא עשה? במזל מטורף, הוא נתקל באיי קטן שכזה באמצע האוקיינוס הגדול ביותר בעולם. איזה סיפור, חברים וחברות. סיפור מטורף על בן אדם ששרד בתנאים הקשוחים ביותר, כשהוא כבר חשב שאין יותר תקווה, באוקיינוס הגדול ביותר בעולם. כמה זמן אתם חושבים שאתם הייתם שורדים על הסירה, אם אתם הייתם תקועים בלב הים? ועכשיו, שאלה יומית. אם דרך הצבא תמשיך להעלות סרטונים, בהחלט. אתה מרגיש שהערוץ יוטיוב שלך שינה לך את החיים, הוא בטוח שינה לי את החיים בהרבה מאוד דברים, זאת אומרת,
זה מאוד מאוד מוזר לחשוב על זה, מה הייתי עושה עכשיו אם לא היה לי תערוץ יוטיוב. אנשים לא רואים את כל הצדדים הקשים שיוטיוברים, זה נשמע עבודה נורא קלה, נשמע עבודה פשוט מה אתה מעלה סרטונים, מרוויח כסף, חלום, חלום. אבל אנשים לא רואים את השעות על גבי שעות של העריכה, של התסכול, שאין לך תסריט, של הכתיבות תסריט, של הלילות הלבנים בלילה, העריכות, לשבת שעות על עריכה. אנשים לא רואים את כל הלחץ של להעלות בזמן, של להחזב את הסופים שלך, של לנסות לעשות את התוכן כמה שיותר טוב, להחזב את עצמך, להתקדם הלאה, סרטון נכשל, אתה ממשיך, סרטון מצליח, ואתה מתרגל להצלחה, ואז אתה לא מקבל את אותה הצלחה, ואז אתה מתחיל להשתגע. זה הרבה יותר קשה ממה שאנשים חושבים, זה עבודה שדורשת הרבה מאוד עבודה מאחורי הקלעים, הרבה מאוד לחץ, הרבה מאוד לילות בלי שינה. אני כן מרגיש שזה בנה אותי הרבה, אני כן מרגיש שזה נתן לי יכולות שאין להרבה אנשים, היכולת פשוט לקחת כל דבר ולספר אותו בצורה מעניינת, לפחות אני מקווה שהיא מעניינת. זה סקיל שאני חושב שהוא יעזור לי הרבה מאוד בעתיד, ואני כבר עכשיו מתחיל לעבוד על כל מיני דברים חדשים, הולכים לבוא בקרוב. בזמן האחרון, כל יוטיוב בנפילה מטורפת, הצפיות יורדות לכל היוטיוברים בישראל, וגם לי. כן, אם פעם התרגלתי שסרטון מגיע ל-100,000 ביום, זה כבר ממש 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 לא המצב, וזה טיפ מבאס לראות את הצפיות יורדות, אבל לפחות יש לי את הקהל הכי טוב ביוטיוב, ואתם תומכים בכל סרטון ונותנים לייקים לכל סרטון ורושמים מיליון ואחת תגובות מחממות את הלב שאני קורא את כולם. אוהב אתכם המון, אני מקווה עכשיו לחזור להעלאות גבוהות, כמו תמיד. צ'או.